הדרים זה היה משהו שהיה תמיד מסוכן ומפחיד למודיעין הישראלי. כחיילת הרגילו אותי לראות רועי צאן והדרי כבשים כאוספי מודיעין. זה תמיד היה משהו מסוכן, זה תמיד היה משהו שחייבים לשים אקסטרה קר אליו, כי בטוח הוא אוסף מודיעין. אין מצב שהוא סתם עכשיו מנסה להכיל את הכבשים שלו. והרבה מאוד פעמים הם ניסו, לרוב בחודשי החורף או הסתיו, שהיה הרבה גשם והאזור הזה ממש פורח, הם היו מנסים להתקרב כמה שיותר על חלק החשוף, ששם גדלו רוב העשבים ומה שהם יכולים להכיל איתם את הכבשים, אז הם היו מתקרבים. הם מתקרבים, ולנו בתור מודיעין, בתור תצפיתניות, זה היה, זה היה ביג נו-נו. כאילו, בטוח הם עושים מודיעין, בטוח הם עושים משהו רע, וכמעט תמיד מזניקים עליהם כוחות, ותמיד יהיה ירי לכיוון העדרים כדי להבריח אותה. אני זוכרת יותר מ-20 פעם שתמיד ירו בטעות באיזה כבשה. ולאף אחד לא אכפת, זאת אומרת, נהרוג איזה כבשה או 2 או 5 או 10, אבל לפחות הוא לא יתקרב לגדר, והרועה צאן בין ה-80 הזה, כן? שבטוח יסכן אותנו, אבל זה השגרה שבדבר. זאת אומרת, הדרים, זה מסוכן, זה רע למודיעין שלנו, חייבים להרחיק אותם, חייבים לעשות איזושהי פעולה.